שלום, ברוכים הבאים לערוץ שלי, והיום אני אלמד אתכם איך להכין, בואו נעשה את זה רק בצבע שחור, איך להכין את המברשת הזאת מאפס, ולהפוך אותה, להכין את הציור ולהפוך את זה למברשת ממש קל. סרטון של ממש 5 דקות. תצפו, כדאי לכם. אוקיי, אז מתחילים בצורה כזאת שאנחנו לוקחים דף לבן רגיל ומציירים עליו ככה עיגול. אוקיי, ציירנו עיגול, מתחת ללבן יש לנו לשחור. אז אנחנו רוצים שהעיגול יהיה שחור, אז אנחנו עושים קונטרול דליט וזה עושה לנו את זה ככה. שאנחנו רוצים ליצור ככה עין, אז מה שאני אעשה, אני מביא את זה לכאן. אבל מה אני אעשה, תסתכלו, מסמן, אבל מה אני אעשה, מחליף. ועכשיו זה קובע, אז אני אעשה קונטרול דליט, זה יהפוך ללבן. עכשיו אני אעשה דבר ככה כזה, קונטרול דליט, גם זה לבן. עכשיו אני אצור אישונים בתוך העיניים שלנו, אבל צריך להחליף. אוקיי, וואי, זה אישון מוגזם, רגע, אוקיי, נעשה אישון יותר ככה. אוקיי, ועכשיו אנחנו צריכים ליצור פה, אז אנחנו עושים ככה, קונטרול דליט. ואם אתם רוצים ליצור שיניים, אז לא חייב, אבל אם אתם רוצים, אז אתם פשוט תעשו כזה. הכל מעוגל, אוקיי? אני אוהב את זה שהכל מעוגל, כאילו פתאום אני לא עושה שיניים מלבנות, אתם מבינים? בגלל זה אני רוצה לעשות את זה מעוגל, שאלה תחברו. קונטרול דליט. קונטרול דליט. קונטרול דליט. קונטרול דליט. קונטרול דליט. אפשר לעשות לו כאן פחות שיניים. למה אני כוח לעשות עכשיו לא, לעשות לו עכשיו איזה 100 שיניים. אוקיי, זה בסדר. מה שאנחנו עושים עכשיו, זה צריך לעשות את שיער, נכון? לוקחים את זה ומסמנים לו. לא, רגע, מה זה היה? מסמנים לו ככה השערות. אוקיי, וסוגרים את המעגל. וכמובן עושים קונטרול דליט. אז קונטרול די, וזהו, זה מוכן. רק עכשיו צריך לשמור את זה בתור מברשת. מה אנחנו עושים? אנחנו הולכים לאדיט, הולכים לזה, וזה מה שאנחנו רוצים. זהו, אתם יכולים ללחוץ, אתם יכולים לשנות את זה, את השם, אני אשאר את זה. אם אני אעשה זה שם פנים, אוקיי? לוחצים אוקיי, והולכים למברשת, וכאן, כמו שרואים יש כאן עוד דוגמאות למה יצרתי עוד. אוקיי, אבל בואו נלך לזה. רואים, מברשת, עשיתי את זה הלבן, רגע. מברשת כזאתי, ואתם גם יכולים לשנות את הצבע, לעשות את זה יותר. אתם מבינים, זה כמו חותמת כזאתי. וזהו, זה כל מה שאתם צריכים לעשות. תודה רבה שצפיתם בסרטון, ויאללה ביי.